הצבא שלנו היה צריך לצאת צבא גדול, מנצח, שהצליח להביא שלושה שבועים בחיים. במקום זה הוא יוצא כזה קטן, כזה לא אנושי, שלא יודע איך מטפלים באנשים שמרימים ידיים. זה לא הצבא שאני מכיר. משפחת קיבוץ כפר עזה יושבת שבעה במלון בשפיים ומחבקת את משפחתו של אלון שמריז, זכרו לברכה. אלון נחטף בשבת השחורה, הוחזק בשבי על ידי החמאס יחד עם עוד שני חטופים, יותם חיים וסמר טללקה, בשכונת סג'אייה. לאחר 70 יום בשבי אלון חילץ אותם, ובמשך 5 ימים היו חופשיים בעזה, עד שנורו בשוגג על ידי כוחות צה"ל. אתה כבר קיבלת את התחקיר המלא? לא. אני קיבלתי תחקיר חלקי שגם הוא היה עטוף בהרבה צלופן. למה אתה מתכוון? שהיה טעות בזיהוי וירו בו. לא סיפרו שהוא היה בלי חולצה ועם דגל לבן, ושהם צעדו באמצע רחוב ולאור יום, ועשו הכל נכון, את זה לא סיפרו. אבל אחרי שעתיים הם באו ותקנו, כי התחיל לצאת מידע לתקשורת. ואחרי שעתיים אמרו, הם היו בלי חולצות. מרגע שהם הצליחו להשתחרר משבי החמאס, שמסתבר שזה היה 5 ימים לפני שהם נהרגו. כל מה שאתם רואים, כל השלבים, זה בהובלה של אלון. זה שהוא צועק לגו פרו של הכלב, שימו לב, זה אלון. היציאה החוצה, ומעבר מבית לבית בביטחון, זה אלון. השלטים, זה אלון. זיהית את כתב היד שלו? כן, אני מיד אמרתי שזה כתב היד של הבן. הילד הזה עבר בחמאס שבי היום. אני לא מפרט יותר מזה כדי שזה לא יכביד על ההורים שהילדים שלהם חטופים. אבל הוא עבר שבי היום ואנחנו יודעים את זה. ולמרות זאת, הוא סחב על הגב שלו את שני החטופים האחרים. יותם הוא עם בעיות קשב וריכוז, ואלון כל הזמן החזיק אותו בחיים. אלון אמר לו, אתה תתופף, אני ישיר. שיחק איתו, דאג שהוא יישאר שפוי, ולקח אותו על הגב שלו לכל אורך הדרך. איך אתה יודע את כל זה? כשהתאילנדי השתחרר, הוא נתן רעיון במדיה, שממנה הבנו שאלון קיבל, עשו לו מה שעשו לו, ואיך היו היחסים שלו עם יותם. נתן לנו אינפורמציה הרבה יותר מפורטת ממה שמדינת ישראל נתנה לנו, וכשאימתנו אותם עם המידע הזה, אנחנו לא רצינו לעצב אתכם, לא רצינו לגרום לכם צער. אז אני רציתי לדעת את כל האמת, כי אם הייתי יודע שזה מה שקורה לבן שלי, הייתי שורף את הכנסת. לא הייתי נותן לזה 70 יום. בצירוף מקרים ישראלי שקשה להקל, גם על אבי שמריז, אבא של אלון, צהל ירה. שלום. אני דידי. הייתי מקף שלך. דידי מיכאלי. נכון, דידי מיכאלי? בבקשה, נו. וניר, שרוף. הייתי מפשע. אבל איפה השפם? חברים מהצבא. הוא היה מפשע לי בצבא, והוא היה קצין ביחידה. נכון. גיבור. מטוסים של חיל אוויר ירדו עליהם בטעות. מבוקע, בלגן מטורף. עוד טעות. לא עוד טעות, פעם השנייה זו עוד טעות. הוא ניצל מתקיפה של כוחותינו. הוא ניצל מתקיפה של כוחותינו, של מטוסים. לא נפגע לא מעט, ובלי שיש שם מפקדים או משהו, מישהו שיגיד מה לעשות, ביוזמה שלו, הלך והוציא את האנשים מהנגמשים, בסכנת נפשות. בסוף אמרו לו תשב בצד. תשאל כל אחד מהיחידה, הוא יזכר. והוא מזה ניצל, אחרי זה תראה מה בנו. הוא אמר שזה לא הצבא שהוא מכיר, ואתם אנשי צבא וקצינים. זה הצבא שאתם מכירים, האופן שבו הצבא התנהג? זה שיש פה תקלה זה ברור, כי כל לוחם יגיד לך שלא יורים במי שמרים דגל לבן. ומוריד בגדים ויוצא החוצה ככה. אני חושב שכל לוחם יגיד לך את זה. זה היה מפה שלי. אתה פעם נתת לי הוראה לראות על מנת להרוג? אנחנו לא נתנו הוראה, וגם לא רק שאנחנו לא נתנו הוראה, גם אף אחד לא חשב שיורה
על מישהו שנכנע או על מישהו שזה. ש... אתה יודע כמה מחבלים אנחנו הרגנו? אנחנו. אני לא רוצה להתפאר ולא זה. אתה יודע כמה הרגנו? אין אחד שאני יכול לבוא ולהגיד שאני לא ישן בגלל זה בלילה. כל אחד שהרגנו היינו מוודאים שזה באמת מה שצריך לעשות. הוא היה חמוש, הוא ניסה לראות עלינו, והוא חטף. משהו קרה בדרך. משהו קרה בדרך מהחיילים שלי ועד היום. הוא מצביע, אני מבין אותו, הוא מצביע על תופעה. שלאחרונה ראינו שני מקרים של התופעה. המקרה של האזרח שנטרל וחייל ירה בו, כשהוא מרים ידיים, זורק תעודת זהות וצועק בעברית. והמקרה הזה, זאת אומרת, יש פה איזה... אבל לכן אני אומר, אני לא בטוח שזה הצבא. אני חושב שזה משהו שמגיע יותר מהעולם של הפוליטיקה, של... של חלק מהפוליטיקאים. בצד אוהל האבלים יושבים חברי קבוצת אשל מקיבוץ כפר עזה. הקבוצה של אלון שמריז. הם גדלו, למדו ובגרו יחד מאפס ועד גיל 26. חוויות הילדות המשותפות עיצבו אותם, והם קשורים אחד לשני בחוטים סמויים של אהבה וגורל. קראנו יותר זמן משאני מכיר את האחיות שלי, שזה... בחור שמח, בחור מצחיק להלאה, עם הומור ייחודי, הייתי אומר. אוהב לכתוב מילים, גם הומור, גם אפילו סיפורים, דרמה. המוח שלו כל הזמן עבד, בחור אינטליגנט, חד להלאה. אם לא היה לכתוב את השלטים האלה. הוא ממש מזהים שזה הכתב יד שלו. מזהים את השלוש שלו ואת הצדיק שלו, וממש מזהים שזה שלו. לקבוצה שלנו יש עוד שני חברים שם, גלי וזיו ברמן, ואין מצב שזה יקרה, כאילו, לא יכול להיות מצב שזה יקרה שוב. אז כן חשוב לדבר על זה, וכן חשוב לקחת את זה, הפקת לקחים של זה. שואלים אותי אם אני מאשים את היורה, אז אני שם אותו אחרון בשרשרת, אני לא שם אותו ראשון. היורה כיורה קיבל הוראות. איזה הוראות הוא קיבל? את מי אתה מאשים עם כך? קשה לי מאוד לצאת נגד הצבא. זה מאוד מאוד קשה. אני בא מהמערכת. אבל אין לי משהו אחר להתעלות בו. ואם אומרים שהחטופים כחטופים, הם בבת עינינו, והם בעדיפות עליונה. אז הצבא היה צריך לתרגם את זה לזה שהוא עושה מספר פעולות על מנת לוודא שהחטופים האלה באמת יישארו בחיים. אני יכול לתת לך 10 דוגמאות. נתחיל עם זה שכל אחד שמסתכל במשקפת, יש לו גם לידו אלבום של תמונות של החטופים, והוא יכול לראות אם מה שהוא רואה במשקפת מופיע ברשימה. דוגמה אחת. דוגמה שנייה, הצבא שלנו ידע לקחת מגפון ולכרוז ולהגיד לילדים שעברו בשיירות של הפליטים דרומה, אם מישהו מבין עברית שישכב על האדמה, שיבוא אלינו, אנחנו נגן עליו. איפה הם קרזו כשהבן שלי תלה שלטים? איפה הם קרזו כשהבן שלי צעק, יש חטופים, יותם, אלון? איפה הם קרזו? אני מבין את המצוקה של החיילים שחוששים שמושכים אותם למלכודות. אבל הייתה להם הזדמנות פז להביא אותם בחיים. הם לא עשו 10% ממה שצבא צריך לעשות כדי להביא חטופים. אז את מי אני אמור להאשים? תגיד, מה המשפחה שלך מרגישה? הבנים שלי התפרקו לגמרי. לגמרי. הבן הבכור התמוטט בהלוויה. אני לא יודע אם ראיתם את זה. הבן השני היה בכיתת כוננות. והוא עבר איזושהי טראומה. אתם יכולים ללכת, אני לא זז מפה. לכו לאן שאתם רוצים. לכו, לכו. אני מהשביעי באוקטובר לא נכנס יותר לממדים. לא נכנס. אני גמרתי להיכנס לממדים. כי מה? הממשלה הזאת צריכה להבין. לא נכנס יותר לממדים. שיגנו עליי. נגמר ממדים. אם אני חוזר לכפר עזה, אין ממד. אני הורס את הממד.
אין ממד. תדאגו שלא יראו עלינו טילים. זאת הדרך. אם הייתי מתנהג ככה לפני 20 שנה, לא הייתי עכשיו במצב הזה. זה לא מרגש אותי, שיפול. זה לא מרגש אותי. למה לא רצת לממד? עבר גם לידך? לא, אני כבר לא יודע להגיד לך. אני איבדתי כל יכולת ופרופורציות להבין את המציאות הזו. אני רואה את הדברים, אני חש את הכאב שלך, אני חש את התסכול שלך, אני שותף לכאב ולתסכול ולכעס היום ונורא. אבל אני לא יודע מה לעשות עם זה יותר. אני אגיד לך מה לעשות עם זה. עכשיו אני אתחיל לראיין אותך. אנחנו שנה, כמעט שנה, עוברים גיהנום עם אלה ששמנו בשלטון. גיהנום. תפריד, ותאמן לי, אני לא שמאלן. אלוהים עדי. אני בן 61, אני אפילו פעם אחת לא התראיינתי בעניין פוליטי. פעם אחת אפילו לא. אני יותר ביביסט ממה שאתם חושבים. זאת ממשלת זדון. ואם ראש הממשלה הזה לא דואג לאיחוד בעם, אלא דואג לפלג ולשסות אחד בשני, זה לא האיש שהייתי רוצה לראות בשלטון. ואם אלה השרים שלנו, שכל אחד דואג לכיס שלו ולחברים שלו, ולא לעם שלנו, אני לא רוצה אותם. העם שלנו ראוי לאנשים אחרים שינהיגו אותו. והוא החום יחפר עוון ולא ישחית. אח שלי, אני מצטער שלא עשינו מספיק. אני מצטער שלא הספקנו. מסכן שלי, מה עבר עליך באותם רגעים שכבר ראית את האור? אנחנו נאסוף את השברים. אלון שלנו רצה אותנו חזקים, אלון שלנו היה חזק, אלון שלנו היה גיבור. אנחנו נחזור להיות משפחה חזקה. אני רוצה שגם עם ישראל יהיה כזה.